מקהלת בית הספר בורות עציון בנים, יש כ-25 תלמידים מכיתות ד' עד ח'. אנחנו שרים מגוון של שירים, שירים חסידים, שירים של ארץ ישראל, שירי תפילה, שירים ווקליים, מאוד מאוד מתרגשים להגיע לשם, ממש אוהבים את זה, מאוד מוכשרים, ורואים איך זה משפיע, השירה במקהלה, על כל הלימודים שלהם, והרגשיים, לימודים. טוב, אז אנחנו לומדים גיטרה ומנדולינה בכיתות ו' וז'. אנחנו מנגנים שירים חסידיים, שירי ארץ ישראל, גם שירים מוכרים, גם שירים פחות מוכרים. ובדגש על נגינה ביחד, של קבוצה, של הקשבה אחד לשני, של דינמיקה בין הילדים. שיעורי הקצב בבית ספר מחלקים לשתי קבוצות. סוג ראשון זה קבוצות חצי כיתתיות, לומדים דרבוקה בקבוצה, בקצבים ממצרים, מטורקיה וגם מהעולם המערבי, ובעיקר מתעסקים עם דרבוקה בנגינה קבוצתית. הקבוצה השנייה, הסוג השני, זה בעצם קבוצה בחוגים לקבוצות קטנות, לומדים מערכת תופים, לומדים כלי הקשה, לומדים קריאת תווים.